אתה מעוניין ללמוד בקורס מחשבים או בקורס אנגלית, מה אתה אומר לפקיד? או אני רוצה לברר כמה עולה הקורס, מתי מתחיל הקורס, כמה זמן נמשך הקורס, איזו תעודה אקבל בסיום הקורס. מבינים? כן. כן? אבל צריך ללמוד לדבר את זה גם. אוקיי, סיטואציה 4. אתה עושה מסיבת יום הולדת ואתה רוצה להזמין חבר או חברה למסיבה. מה אתה אומר לו? אני רוצה להזמין אותך למסיבת יום ההולדת שלי ביום ראשון, בשעה 4, ובבית שלי, ברחוב הרצל 25. בסדר? בסדר, בסדר. סיטואציה מספר 5. קיבלת ספר במתנה, אבל כבר קראת אותו. אתה הולך לחנות. מה אתה אומר? אוקיי, אז קיבלתי ספר במתנה, ואני רוצה להחליף אותו. יש לי פתק החלפה. יש לי פתק בספורה, ואני רוצה להחליף את הספר. נכון, נכון. כל זה צריך בראש. ואני עוברת לסיטואציה החדשה. סיטואציה. מצאת טעות בדף החשבון שקיבלת בבנק. מה אתה אומר לפקיד? בדף החשבון שקיבלתי מהבנק. יש כמה אופציות להגיד. דוגמה, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, it's not logical. תבדוק או תבדקי שוב את החשבון בבקשה. שוב זה עוד פעם. ישור אז. בסדר? מבינים? תבדקי שוב את החשבון. חשבון בבקשה. וכך אתה. אוקיי. סיטואציה חדשה. החבר שלך או שלך התקבל לעבודה חדשה. מה אתה מאחל לו? אני מאחלת לך בהצלחה, אני מאחלת לך עולם שתצליח בעבודה החדשה. אני מקווה שתתקדם בעבודה החדשה. כל הדברים האלה אפשר לדבר. יופי. וסיטואציה 8. לחבר שלך יש יום הולדת. מה אתה מאחל לו? אני מברך אותך ליום ההולדת, או אני רוצה לאחל לך מזל טוב עד 120, אושר ואושר, אני מקווה שתצליח, שתהיה בריאה, מאושר, הלוואי שתצליח. קצת מילים יפות. גם מי שאומר אני מאחלת לך מזל טוב, זה יופי. החבר שלך או החברה שלך לובשת חולצה חדשה, ואתה חושב שהחולצה יפה. מה אתה אומר לה? החולצה שלך יפה, זה חשוב, היא מוצאת חן בעיניו. החולצה... כן, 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 זה יפה. מאוד חשוב לסופי, החולצה מוצאת חן בעיניו. בסדר? או תתחדשי, החולצה ממש יפה. כן, פויסים, החולצה יצמוצאת, שמלה יצמוצאת, מכנסיים יצמוצאים, סיטואציה מספר 10. באת מאוחר לפגישה, עבודה, מה אתה אומר? אני מתנצל על האיחור. איחור זה סוג של בדילנויה, שם עצם. לפסדניה. האוטובוס אחר, הייתי בקופת חולים. זה הכי קל. כולם לשמוע זה הכי קל. אני מצטער שבאתי מאוחר. כולם להגיד, אני מצטער. אני מצטער שבאתי מאוחר, ואישה, אני מצטערת שבאתי מאוחר. זה הכי קל. סיטואציה. ראית מודעה של דירה להשכרה. אתה מתקשר, מה אתה אומר? אז הנה מה שצריך. שלום, אני מתקשר או בעניין המודעה, או בנוגע למודעה, או לגבי המודעה. הכי קל, אני מתקשרת או מתקשר בעניין המודעה. בסדר? באיזו קומה הדירה? מה כיווני האוויר בדירה? הכניסה מיידית? מה יש בדירה? לא צריך הכל, צריך רק שניים. בסדר? רק שניים. מה הדירה? איפה הדירה נמצאת? זהו. אוקיי, סיטואציה 12.
קיבלת חולצה במתנה, אבל היא במידה לא נכונה. מה אתה אומר? אז הנה, קיבלתי חולצה במתנה ואני רוצה להחליף אותה. יש לי בגד החלפה ואני רוצה להחליף. קיבלתי חולצה במתנה והיא קטנה או גדולה מדי. או קיבלתי חולצה במתנה ואני רוצה מידה אחרת. כל התגובות האלה הן בסדר גמור. לא צריך הכל. אחד. טוב? סבבה? אוקיי, סיטואציה 13. החבר שלך רוצה לקנות מגרר, ארון, משהו חדש, באיזה חנות אתה ממליץ לו ולמה? אז הנה התשובה, אני ממליץ לך לקנות ב... צריך שם של חנות. KSP, טרקלין חשמל, לא יודעת מה חשמל, כי שם זול. אוקיי? כי שם זול. מבינים או לא מבינים? חנות אלקטרוניקס. חנות אלקטרוניקה, אבל שם. חנות אלקטרוניקה זה לא שם. זה לא שם? נו ככה. לא. נו ככה. יש שם לכל חנות. אימא. חנות אימא. קשת. אוקיי? קשת. שוק פייסל. שוק פייסל. פייסל. בפייסל לקנות טלוויזיה. בסדר, אין בעיה. אוקיי, תקשיבו. השכנים שלכם מזמינים אותך ואת המשפחה לחתונה או בר מצווה. מה אתה אומר? מה אתה אומר? או תודה על ההזמנה, אני מצטערת, אבל לא אוכל להגיע, או לא נוכל להגיע. בסדר? כי אני לא אהיה בארץ באותו זמן, כי אני נוסעת לחו"ל באותו זמן. כי אני נוסעת לבלורוס, לא יודעת מה. צריך okay. לסיים משהו טוב. אז זה או בעיר או לא בעיר. בסדר. רגע, ועד הבית מבקש תשלום גבוה מדי ואתה לא מסכים. מה אתה אומר? אני לא יכולה לשלם את זה. אוקיי? Okay? אני לא יכולה לשלם את זה. אין בעיה. אני לא מסכימה לשלם את הסכום הזה. אני לא רוצה לשלם, מצטערת, אני לא יכולה לשלם, בסדר? כן, כן. אז אלה כל המילים שאפשר להגיד. סליחה, מה זה? זה תשלום מאוד גבוה. כן, מה זה? אני לא צריכה לשלם על זה. אני לא צריכה ואני לא רוצה. כן. אוקיי.